שלנו בנושא חיידקי המעיים או המיקרוביום שלנו בזמן השאות לחיידקי CRE או חיידקים ממשפחת ההטרובקטריאציה שעמידים לאנטיביוטיקות ממשפחת הקרבפנם. אז היום שהסתכלתם בבוקר במראה, מה ראיתם? חלקכם יגידו עיניים, אף, חלקכם יגידו אדם מאושר, אדם פחות. אני אגיד לכם מה מסתכלים כשרואים ומסתכלים לעומק. רואים בעצם מערכת אקולוגית שהיא פחות מ-50% אדם. מבחינת הרכב הגנים שלנו, בערך 1% גנים או DNA מקודד. מבחינת מספר התאים, 43% תאים אנושיים. אולי חלקכם פחות ישמח לשמוע שמבחינת המשקל אנחנו 97% אדם. אז מה זה כל יתר היצורים האלו? אנחנו מכנים אותם מיקרוביום, ובעצם מדובר על צורות חיים מיקרוביאליות שמאחסנים איזשהו אורגניזם חי אחר, הגנומים שלהם בכללותם, הפונקציות והיכולות המטבוליות שלהם, וגם האינטראקציות שהם מקיימים עם המאחסן. בעצם אותו מיקרוביום נרכש בזמן הלידה, הולך ומתפתח גם מבחינת המגוון וגם מבחינת המספר במהלך ההתבגרות שלנו, עד שהוא מגיע למצב יציב, כמו מערכות אחרות בגוף שלנו, שבעצם עוזר לנו ל-well-being שלנו. לפעמים קורים כל מיני מצבים שמפרים את האיזון הזה. במצב הזה אנחנו מכנים דיספיוזה, שבעצם מתבטא בשלושה סוגים עיקריים. התפשטות של חיידקים אלימים, פתוגנים, ירידה במגוון החיידקים שקיימים, ועיבוד של חיידקים מועילים. בעצם כבר בספרות יודעים ומדווח על שינויים באותו הרכב מיקרוביאלי כתגובה לכל מיני מחלות שונות, כמו למשל מחלות מעי דלקתיות, סוכרת, השמנת יתר ואפילו אוטיזם ומחלות נפשיות. איך עושים אפיון של אותה מערכת מיקרוביאלית? אז לרוב אנחנו מתחילים מדוגמאות צואה שמהוות מיצוע של כל אוכלוסיית החיידקים שלנו, כשעיקרה נמצאת לנו במערכת העיכול. אנחנו מפיקים את ה-DNA ובעצם מבצעים הגברה של גנים שמהווים סמנים, בעיקר ה-16S הריבוזומלי. לאחר מכן אנחנו מבצעים ריצוף של כל החיידקים, ובעצם ה-DNA של כל חיידק מהווה בעצם התעודת זהות שלו, ובאמצעות כלים ביואינפורמטיים אנחנו יכולים ללכת ולבנות את מבנה האוכלוסייה הכללית באותה דוגמה, וכמובן לדעת את השכיחות היחסית של כל חיידק בתוך אותה אוכלוסייה. יש הרבה מאוד פרמטרים שמשפיעים על אותו מיקרוביום, אם זה מערכת החיסון שלנו, אורך החיים שלנו, הפיזיולוגיה, הסביבה, חשיפה לאנטיביוטיקה כמובן. עבודת הדוקטורט שלי חוקרת את הקשר בין הגנטיקה ובין המיקרוביום, וספציפית לגבי תורשתיות של סמנים, אבל היום בחרתי להציג בפניכם נושא קצת שונה שקשור לעמידות לאנטיביוטיקה. אז בעצם אנטיביוטיקה זה טיפול מאוד מאוד יעיל נגד זיהומים שמקורם חיידקיים, אבל בשנים האחרונות התחילה להיות בעיה מאוד מאוד חמורה של חיידקים שמפתחים עמידות לאותם אנטיביוטיקות. מה זה אומר? יש לנו זיהום חיידקי, אנחנו מקבלים אנטיביוטיקה, אבל האנטיביוטיקה בעצם לא משפיעה על החיידקים. רוב הזיהומים האלה נרכשים במהלך אשפוזים בבתי חולים, וחשוב לציין שהזיהומים האלה בדרך כלל מסתיימים בנשאות לאותו חיידק, שהנשאות הזאת תימשך בעצם לנצח, או עד יום מותנו, ובעצם מומחים מארגוני הבריאות מעריכים שבעשורים הקרובים הבעיה הזאת הולכת להיות קטסטרופה של ממש, והרבה מאוד אנשים הולכים למות מאותם חיידקים עמידים בהשוואה למחלות אחרות. ספציפית לגבי חיידקי CRE, אז מדובר על משפחת האנטרובקטריאציה, שפיתחו מנגנון של העמידות לאנטיביוטיקות ממשפחת הקרבפנמים. בעצם האנטיביוטיקה הזאת היא נחשבת לטיפול המתקדם ביותר או האחרון לכל החיידקים העמידים האחרים,